נקרא לו פוליטית שלו במובן הזה שהוא שימש כגבול. אבל לפני שנעזוב כאן את, את השביל הדרך עפר הרחבה, אני כן ארצה להצביע שתשימו לב לתל שם. אם אתם רואים, יש שם איזשהו מגדל מים באופק, אדום כזה של מעלה שומרון, ויש כף יד ממנו, יש איזשהו מין תל מאוד מאוד גדול ומשמעותי, נקרא חיר בת שחאדה. היה שם טיול אמיתי לפני שלושה שבועות, אנחנו לא נבקר שם היום. כן, כן. כן נדבר אולי תוך כדי הטיול על המשמעויות של המקום, קצת על ההיסטוריה של האזור השומרוני כאן, אבל שימו לב לעוצמה שלה, לאיך התל הזה פשוט הוא ענק, הוא יפה יפה גם מקרוב. אז קחו את התמונה הזאת בראש ואנחנו נמשיך הלאה. שמח שהגעתם עד לכאן. יש כמה אמיצים שכבר המשיכו הלאה, כל מיני אנשי חזי כאלה. כן. 08. מה זה? 08. 08 של היום או של פעם? הם לא בירות... כן. אז יש כאן בעצם כמה דברים לדבר עליהם. קודם כל, אם תסתכלו מאחורה, אנחנו... א', אני שלום, בוקר טוב, נריה בריס, אני לא מדריך טיולים, אני מדריך בטיולים, זה דומה אבל שונה, זאת אומרת שאין לי אחריות עליכם בעיקר, וגם לא אחריות על מה שאני הולך להגיד. זה נתחיל מהדברים החשובים. קודם כל, אם נסתכל מאחורה, אנחנו נראה, כשתף שנעלה על הרכס נראה את זה יותר טוב, אבל כבר נראה מכאן את קרני שומרון. רואים מכאן את הבנייה החדשה שבין השכונות, ומאמין לה את היישוב עצמו הוותיק, קרני שומרון. אם נמשיך הלאה, איפה שהבחור עם התיק הכחול ירוק עומד, בדיוק שזה יחד שלום, אנחנו נראה את נופים. נמשיך דרכו, אנחנו נראה מאחורי הגבעה כביכול את ההמשך של נופים. נחל קנה מתחתר גם שם למטה, שם היה הטיול של המתים לפני 3-4 שבועות. חזור לכאן, לחוות יאיר, יקיר מאחורה. באופק אנחנו לא רואים כרגע את עמנואל, אבל בגדול, גם לא ביום ראו טובה, ביום סביר, רואים מכאן ממש את עמנואל בצורה נהדרת. מתחתנו זה נחל קנה, שאנחנו תכף נסביר, פשוט אנחנו נלך בו. רואים כאן ממש את החתירה של הנחל העמוקה והתלולה, ביחסית לנחל קנה הצפוני, שהוא הרבה יותר רך ורחב, האפיק כאן הרבה יותר צר, שזה משמעות שנדבר עליה בהמשך. רואים כאן את המעיין שנגיע להמשך היום, עין הווטיף, מעיין נקבע. רואים כאן את המעיין פה למטה, אחד מהמעיינות שנגיע להמשך הבוקר. המשך הוואדי, ואנחנו רואים כאן את קארה וטבני חסן. תכף אדבר עליה גם יותר ברחבה כשנהיה למטה. המנופים זה אריאל? מה זה? המנופים זה אריאל? המנופים זה לדעתי האזור תעשייה של ברקן, אבל כן, לפני שאני קורא את יישוב נופים ואת המנופים, ביחד זה יוצא... סקירת ענבים גם כבר גם רואים. נכון, גם ככה, ענבים רואים ליד... נטפים. נטפים, כן. מה שרואים את ההנגרים של האזור תעשייה בדיוק מולנו באופן. אנחנו נמצאים כרגע על הר שנקרא ג'בל אברד. ג'בל אברד בערבית, ג'בל זה הר, אברד זה מלשון קור, קרח. למה קוראים לזה ככה? קרח? קרח. אני לא יודע למה קוראים לזה ככה, באמת, יום כזה. להרגיז אותנו. כן, רק להרגיז אותנו. בגדול, תמיד יש כאן רוח. כן? רואים, מרגישים, מרגישים. לא שמע על זה. הרוח הלכה, היה לך. הנה, לא התחיל משהו. כן, זה היה אתמול. אבל הייתי כאן לפני שבועיים, היה רוח, אבל היום הגענו ביום אחד בשנה שהלכה לחופש באילת. ליום כן, ליום לא. גדול כנראה. יום למה לא. יום למה לא. אז היום אין רוח, אולי בהמשך כן יהיה, אם תתפעלו חזק, משיב הרוח, ומוריד הטל, מנהג אשכנז הקדמון, אז נקבל אולי קצת רוח. נחל קנה הוא סיפור מאוד מעניין. נחל קנה הוא למעשה גבול בין בני אפרים לבין בני מנשה. ממש כאן, מולנו. זה השם התנכי. מה זה? זה השם התנכי. השם התנכי, כן, עכשיו. נחל קנה הוא שם שהשתמר גם, הוא גם המקום, גם הכתובות הארכיאולוגיות מדברות עליו, וגם השם הערבי נחל קנה באלף משמר אותו שם. המקור של השם כנראה הוא בצמח, קנה, למרות שכבר בתנ"ך עצמו הוא נחל קנה. לא נחל קנה, יכול להיות שזה קשור לסיומות של מילים שמשתנות, של מילות רשמיות, אבל אני לא יודע להגיד יותר מזה. אם תשימו לב אגב, בנושא שאנחנו פחות ראינו את זה עד כה, אבל אם תסתכלו נניח עכשיו ותראו בהמשך, יש כאן המון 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 מגדלים ושומרות חקלאיות עתיקות. מהאזור חקלאי מאוד מאוד פורה, חלק מאזור שנקרא, הוא בדיוק תוחם אזור שנקרא הר המלך, הרי גופנה, בדיוק סוגר אותו מצפון. קרה ודמני חסן הייתה כנראה איזשהו יישוב חקלאי. על ההר פה למעלה הייתה חקלאות? כן, אתה תראה, אנחנו ממש נראה בנייני חקלאים, גתות, די פזורות כאן לא מעט. חלק פספסנו בעצים, אבל... איזה ואני ראינו. מי שראה בהחלט...
זה היה מגדל. זה מגדל, שמורות עתיקות יותר, חדשות יותר, מגדלים עתיקים יותר. מקסורות גם תיקות יותר מסיבת. אז השנה הייתה מבנה גביל השנייה. זה איזשהו כפר ערבי, כמו שאני יודע. מה זה היישוב הזה? הסיפור של נחל קנה, הסיפור של נחל קנה הוא סיפור מעניין מכמה סיבות. אחת הסיבות היא שהוא לא הולך, הגבול התנכי לא הולך במקום שאנחנו מצפים לו. אנחנו היינו מצפים, נניח, שהגבול ילך צפונית אלינו. הגבול בין תחזור. הגבול בין שבט אפרים לבין שבט מנשה, הולך צפונית, מה שהיינו חושבים. הוא בנחל קנה, אבל יש לך קנה כמה אפיקים. דרומית, סליחה. האפיקים הרחבים יותר, האפיקים שכמו אנחנו מתחת לקרני שומרון, האפיקים שהם יותר גירניים, יותר רחבים, דווקא הגבול עובר דרומית אליהם. בתנך, ביהושע פרק ט"ז, אם אני זוכר, או י"ז, ט"ז זה רכיב אחד שלו, לא זוכר איזה כבר פרק זה מה, של הסיפור, מה זה? והגבול עובר ליד תפוח, אנחנו לא רואים את תפוח, אבל אם אנחנו... איפה נחל קנה מתחיל בכלל? בואו נדבר על זה, לפני שאני מדבר על הגבולות, נחל קנה הרי חותך את כל האזור. כשלוקחים מקרני שומרון ונוסעים לאזור צומת תפוח, אנחנו עוברים בעמק שנקרא עמק המכמתת. מתחת דרומית לשכם, יש עמק מאוד מאוד תלול, עמק המכמתת, יש את הר גריזים, הר ברכה מצד שמאל שלנו, צפונית אלינו, ויש את יצהר דרומית אלינו, ויש עמק מאוד מאוד יפה באמצע, חווארה באמצע, במרכז שלו. העמק הזה בעצם מתנקז לתוך נחל קנה. מהחווארה ג'מאין וככה? כן. דרך המחצבות. דרך המחצבות, דרך חוות גילה, דרך אזור תפוח, דרך עמנואל מתחתר, ואז הוא מתפצל כאן לשתיים. כאילו ציר גילעד פחות או יותר. ציר גילעד פחות או יותר. זה לא ציר גילעד. פחות או יותר מקביל. יותר דרומית ל-55. דרומית. הוא כבר יותר מעודן. בעצם גם נחל קנה, גם נחל שילה, הצפוני יותר אליו. צפוני... דרומי. דרומי, כן. אני פשוט עם האגב. שניהם למעשה המקורות המרכזיים של הירקון כיום. בשניהם יש שפייה מסוימת גם בקיץ. היום פחות, כשאיבה, כשימוש משני וכן הלאה, אבל ממש בעבר, וגם היום אנחנו נראה, אולי בהמשך שנראה עדיין מעט מאוד זרימה בנחל. אני לא יכול להבטיח לכם שהיא ממקור טבעי ולא ממקור שלוחצים בניאגרה ויורד מים. אבל עדיין המעיינות בנחל הזה שופעים כל השנה. נדבר אולי למטה יותר, למה? מה גורם לזה לקרות? רק תעשה סדר, קנה מתחבר לרבה, רבה לירקון? הוא ממש נשפך לירקון. קנה מתחבר לירקון, ממש מקורות לירקון. ליד שרונים. אתה יכול להיות ליד סגולה, יש משרת חום כזה. לירקון, כן. ליד איפה? אם אנחנו נסתכל על זה ברמה הזאת, אז אנחנו עכשיו נמצאים במערב השומרון. אנחנו כרגע על מישור שטוח, כמו שאתם רואים, יחסית שטוח ומישור, אמנם עלינו אליו, אבל הוא נשבר בחדות לנחל. אנחנו על מישור, המישור הזה הוא מין במה כזו, אפשר לתאר אותו בתור במה, שכשהיא נשברת, היא יורדת בצורה די מהירה יחסית, לא תלולה, אולי כמו במות יהודה, אבל היא פשוט נשברת, לכיוון אזור השרון, אזור ראש העין, אם הולכים, אם עושים דרך המחסום של ראש העין, זה ממש קרוב לכאן, בעצם מבצר טיפטרוס הוא מבצר ועיר שומרונית הלנית, שהוא יפשב יותר מאוחר שהוקמה בשביל לאגם את האזור הזה ולחבר אותו למישור החוף. זה באמת לא קרוב, לא רחוק. אז גם מקורות הירקון שמתחילים באזור ההוא של מגדל אפק, שעכשיו שופץ לאחרונה. מרחק אווירי די קרובים אלינו, אנחנו לא נראה אותם היום כי כנראה לא נראה כלום, אבל עקרונית הם באמת משהו כמו 5 קילומטר בקו אווירי מקצה המסלול. אם אני... תלוי איך סוחבים אותם. אז אמרנו... נחל קנה מתחיל במקום מכמתת ונגמר בירקון וחוצה באמצע את כל הדרך הזו. אחד המאפיינים אגב של השומרון שהוא מאוד מבוקע יחסית, יש הרים גבוהים ועמקים גבוהים ולכן כל היישובים שם, ג'נין, שכם שנמצאים בעמק, די מובדלים אחד מהשני. נחל קנה כבר פחות באזור הזה, כבר אפשר לעבור כאן והיישוב פה כבר יותר קיים קשרים עם עצמו, יותר היה פזור בצורה אחרת, יותר פזורה, פחות כערים מרכזיות. מה הסיפור המעניין של נחל קנה מבחינת התוואי שבו הוא עובר? נחל קנה יש לו בעצם שני יובלים, היובל הצפוני שפה והיובל הדרומי שמתחתנו, התלול יותר. באזור תפוח, גם של נחל קנה, ונחל קנה, גם שם בעצם הוא מתפצל צפון ודרום. ובמקרא היינו מצפים שהוא ילך דווקא בעמק הצפוני יותר, הגבול יעבור בעמק הצפוני הרחב והבהיר יותר. אבל הוא עובר דווקא בגבול הדרומי. יש בזה היגיון מסוים. כי דווקא הגבול הדרומי הוא פחות חקלאי, בגלל שהוא כל כך תלול,
מאוד מאוד בולט, הוא כבר איזשהו סוג של גבול טבעי, ממש רואים כאן את הגבול, והוא גם פחות פורה, פחות יש מה לעבוד איתו. למרות שיש בו שפיות מים, פחות שמיש לחקלאות, אם כי אנחנו נראה בנחל, לא מעט חקלאות זיתים חדשה יחסית. הקדומה הייתה כנראה ענבים. אחד הדברים שעברנו מהם דרכם הבוקר, ואני מקווה שכולנו נסרטנו לא מעט, זה החורש. יש כאן חורש ים תיכוני, וזה כביכול אולי פחות נחמד, אנחנו רגילים לגבעות תרשים כאלו, אבל החורש כאן הוא חורש עתיק מאוד, אמנם לא בכך כל עץ כמו עץ עתיק, אבל חורש כמכלול הוא מאוד מאוד עתיק, ורובו בארץ היה מכוסה בצורה הזו, באזור השומרון ויהודה, ולא נשתמר, לא נשתאר כמעט כלום, גם כראייה, גם כעיבוד חקלאי, גם שינויים גיאוגרפיים, קרידת עצים ממשית פחות בשנים האחרונות. למעשה, אם אנחנו נלך מלך על קיים לכיוון נופים והקיר, ממש נעבור בחורש עתיק למדי, שהוא אפילו שמורת טבע בריטית. רוב העצים כאן נשתמו בגלל שמורת טבע בריטית, שזיהו כאן את האזור הנדיר הזה, שמורת טבע שנקרא יער מקודיה. איך יער? יער מקודיה. אל תשאלו אותי למה. מה המעקודה של המרוקאים? סבבה. אם אתה אומר. היער התנכי הזה, הוא עוד כבר בתנך, לא קל לעבור בו. כשבני אפרים ומנשה מגיעים לנחלה שלהם, הם כולם מאוהרת, והם באים ואומרים, תראו, זה לא הוגן, הנחלים, העמוקים והיפים, מלאים בקנענים, שיש להם מרכבות, יש להם כלים יותר מתקדמים. וכל ההר לא סתם הורג, כי הוא פשוט מלא בחורש. והם אומרים ליהושע, ובאים אליו בפרק י"ז ביהושע, אומרים לו, תשמע, זה לא הוגן, אנחנו מלא אנשים, אתם מביאו אותנו, אנחנו לא יכולים לא לכבוש ולא לשבת למעלה. זה שום אומר להם, רגע, אתם הרבה אנשים, נכון? הרבה אנשים, אם אתם הרבה אנשים, אז יש לכם, אתם יכולים לעבוד? או לברא את היער, שיראה ככה, ואז אפשר כבר לעקור את העצים, וכבר להתחיל שם יישוב, או אם אתם הרבה אנשים ויש לכם גם אומץ, תילחמו. אז זה לא משאיר להם יותר מדי ברירה, זה או, באמת כנראה עושים את שניהם, תלוי איפה, תלוי מה. ובאמת, מאחור שהים תיכוני הזה, כבר מאז הוא הולך ומדלדל, כן, עד שאבשלום נתלה בשערו בסבך, ואנחנו רואים איזה סבך זה, עד להיום לא נשאר כבר יותר מדי. אז אולי זה לא המעבר הכי כיף בעולם, אבל זה נותן לנו תחושה של מה היה כאן לפני 2,000-3,000 שנה, לפני המדבור הנוכחי. מבחינת המסלול, לפני שנמשיך לצעוד, אנחנו ממש רואים כאן את רובו. אפיק הנחל מתחתנו, אנחנו נמשיך כאן על ג'בל הברד, לכיוון, יש שם איזשהו מין מערה כזו שחוצה את הרכס חמודה. נרד למטה, נלך באפיק הנחל, יש מעיין שנמצא כאן בגדול, תחת למזבלה שאנחנו לא רואים אותה, של קרבת בני חסן, יישוב שנדבר עליו בהמשך, יישוב עתיק מאוד, תקופת בית שני, רק שימו לב בעיניים למסגד המרכזי של הכפר, הוא יושב בעצם שם האזור ההלני העתיק. מה זה השם? מה זה השם? זה קרבת, זה לא... אנחנו נדבר על קרבת, זה כמו מלשון קריה. כן, במשנה זה כנראה קרותיים, קרותיים לאלפא, אבל בואו נעשה ספוילרים להמשך, אני צריך גם לדבר בהמשך. והגבעה כאן היא מה שנקרא קצר פירדוסי, אני כבר אעשה ספוילרים ואגיד שכנראה בזמן הורדוס היה כאן איזשהו, יש כאן עדיין, ביצור מבצר הלני, ששמר על הר המלך, האזור הפורה של נחלת הורדוס מצפון. וזה המשלה קצר. אנחנו נמשיך. מה זה? שמאלה לקרוב ובחסה, שם אתה מערכת הקבורה המפוארת. כן, נדבר עליה למטה, אבל פשוט רואים אותו מכאן, את הקצר רואים, בגדול, הקצר יותר שם, אבל זה קצר אופרדוסי. איפה בוסטן? המעיין נעול להתרננות. הוא פה. כאן? אתה רואה את המזבלה הזאת? כן. מתחתיה. מתחתיה, בגדול. אז זה מהחצה, וזה שם, יש שם לקראת חצה וחצה. נקבל לפני. מה? נקבל לפני. דולינה. דולינה. מין פשוט שקע נהדר כזה, די גדול. איך השקע הזה נוצר? בוא נתחיל מהקרוב וטיפה נתרחב הלאה גיאולוגית. השקע הזה היה פעם מערה.
יש כאן רוב המסלע שאנחנו רואים הוא מסלע גירני, מסלע רך יחסית, בחלק מהשכבות שלו. המים בחורף נכנסים, ממיסים, מים יש להם איזושהי פומציות מסוימת, הם יכולים להמיס גיר ברמה כלשהי, ממיסים את החור, יוצרים איזשהו חלל, אחרי כמה עשרות מאוני שנים, ולפעמים יש נטיפים מכל מיני סיבות, לפעמים אין נטיפים, ונוצר חלל קרסטי. לפעמים מגיע האדמה רועדת, יש אנחנו בין לוחות טקטונים, החיילים האלה קורסים, ומסתם סיבות של משקל, וזה יותר מדי נמס מלמטה, ופשוט זה קורץ. הדולינה שיש כאן היא בעצם, אנחנו עומדים על תקרה של מערה, אנחנו לא עומדים, אנחנו רואים אותה. יש מערה למעלה, והיא פשוט קרסה. הבולדרים האלה שבאמצע הם שרידים של המערה המקורית, שכביכול קרסה על זה, היו בעצם ברובע שלנו פעם, ויום אחד פשוט מישהו קם בבוקר וגילה שהבית שלו כנראה כבר פחות. למעשה זו תופעה שמאפיינת את כל האזור שאנחנו נמצאים בו. ממש מכאן ודרומית לכאן, בשומרון, יש עשרות מערות. קטנות, גדולות, מערות קבורה, מערות שהן מערות קבורה כאילו, אבל בעצם הרחיבו אותן. כאן נגיד מנחל נטוף, התרבות הנטופית שלו היא המערה הענקית. כל המקומות האלה מאופיינים בדבר הזה. גם בשופטים פרק ו', כשלפני שמתוארנו את הסיפור של גדעון, על איך הוא מתחיל, מתואר למה בכלל היה צריך את גדעון. אז נכון, מכירים את הסיפור של שופטים, כל פעם בני ישראל עושים משהו לא חיובי, האל מעניש אותם ושולח איזשהו פולש זר, עם זר שרודה בהם, 40 שנה פלוס מינוס, מגיע השופט, מציל, חוזרים בתשובה, מגיע השופט, מציל, שוכחים שהיה רע וחוזר חלילה. אבל כל פעם, בדרך כלל, יש גם סיפור קונקרטי. לפעמים זה פשוט כזה גנרי, היה רע, היה שופט, היה טוב, יש סיפור יותר רחב. אצל גדעון יש סיפור הרבה יותר משמעותי. הסיפור הזה מתחיל בתיאור של המדיינים. שפולשים כאן לאזור, איזשהו שבט אולי נדמיין כזה מין בדואים כאלה שמגיעים ולוקחים מה שאפשר. לא בדיוק כיבוש, אלא יותר פלישות כאלה חוזרות ונשנות של שודדים מאוד מאוד אגרסיביים. הפתרון שמתואר בזמן גדעון הוא שהם פשוט ישבו בתוך מערות. את כל הדברים שלהם ברחו למערות, לנקרות הצורים, גם דוד עושה את זה. וזה ממש באזור הזה, כן? גדעון מדבר על אזור תפוח, ממש על אזור נחל קנה. נכון יותר דרומי, יותר על הכרה. אבל עדיין זה יחסית באזור שלנו, בקו שקרוב. אז אכן, המערות האלה שימשו כבר אלפי שנים למגורים. אחת המערות הכי מפורסמות שיש באזור הזה היא מערת נחל קנה. אנחנו לא נגיע אליה היום, היא נמצאת... פשוט היא מערה, גם זה עלייה, גם מערה שהכניסה אליה טיפה מורכבת איזה זמן. מערה, אבל אחת הגדולות באזור, מערה שהעומק שלה בנקודה המקסימלית הוא ביחס לגובה הכיתה למערה 25 מטר, והמקום הכי רחוק הוא 100 מטר עם טיפולים ודברים כאלה. לפני, בשנת 1981, חבר'ה של המרכז לחקר מערות, המלח"מ, שמעו על המערה הזו, היא גם מסומנת לדעתי במפות הסקר הבריטיות, אבל שמעו עליהם איזשהו רצון ואמרו, טוב, בואו נחפש את הדבר הזה. יש כאן גם דבר המשך, לא מעט מערות, הן אוהבות, אני נראה כמה שירותים שלי. אבל תלוי איך נרד, אבל אמרו, טוב, נחפש, חיפשו שלושה ימים, היום כשהם מצאו את המערה, נכנסו פנימה. ומצאו משהו שהוא די נדיר למערות. בדרך כלל למערות אנחנו מוצאים נטיפים שהם לא פעילים. אז א' זו מערת נטיפים פעילה. כלומר, הפעילים עדיין ממשיכים להיווצר בה, עדיין יש שם שמטפטפים ועדיין היא בתהליכים. אם תבואו עוד שם, תשימו לב שיש משהו כמו הקילומטר שהצטברה שם. ממש אפשר לראות בעיניי. אבל יותר מזה, הם מצאו שם גם כלי חרס וגם ראש חץ. וזה אמר, רגע, זה אולי מערה יותר מעניינת מה שחשבנו. זה לא סתם מערה גדולה ויפה גיאולוגית, יש לה גם ערך היסטורי. המידע הזה התגלגל, ובאו לכאן איזה חוקרים העברית, ועשו באמת חקירת סקר כזאת של כמה ימים, ומצאו די הרבה, חרסים, ואפילו מצאו כלי, בחפירה שנערכה כאן, מצאו כלי של טיליון כזה, כנראה הטיליון, שנוצר מאבן שן, אבן כאילו משיניים של יחותם, של סוסי אור. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל באזור הזה אין סוסי אור. לפחות ב... שלא ראית לא אומר ש... תראה, אני מתמטיקאי, אתה צודק, אבל אני חושב שגם היינו רואים שלדים, היינו רואים משהו שהוא לא רק שן אחת לתוך מערת נטופים. ולכן, אני רוצה להאמין שאין סוסי אור כאן, הדרך השלילה, אם היה כאן, אם היו מתים כאן מספיק מים. איך מגיע כאן שן של סוסי אור? זה כבר בוקר מעניין. אוקיי, בואו נעשה עם חפירה רצינית. חפירה רצינית, ויש כאן ממצאים
עתיקים יותר. יש כאן ממצאים מהתקופה הנאוליטית, שזה אזור מינוס 6,000. הנאוליטית התקופה ממש סוף תקופת האבן. שכבר יש להם כלי חרס, יש בארץ יישוב, זה נקרא תרבות הירמוקית. יש בארץ יישוב מאוד מאוד גדול של תרבות הירמוקית, ליד הירמוק. עניין גדול ביותר, ממש עיר קטנה, משהו כמו 2,000 תושבים. ולהם יש כבר לא רק אפל, יש להם כבר חרס. ולכן יש במערות גם כלי חרס מעטיפים ביותר בעולם, חלקם נשמרו שלמים. הם מצאו שני קערות תמימות, ממש בשלמותם. והם מאוד חרסים שממש הצליחו לרפא באופן מאוד מאוד יפה. נהדר, 1986, מגיעים לנועד חפירה נוספת, כאמור מצאו כאן מהתרבות הנאוליטית, החלקוליטית, וגם מתקופת הברונזה, ממש אבן, סוף אבן, נחושת וברונזה, זה כבר מקביל לאבות מינוס 2,200, משהו כזה, עד 3,000 זה הברונזה, ומוצאים לא רק נמצאים יפים, יותר מזה, מוצאים גם גלוסקאות. קיר שהמלחם נכנסים פנים, עוברים מעלה קטנה, ופתאום איזה קורס איזשהו קיר של אבן שהם מפנים לעתיקות לחפור שם, אנחנו בתוך מערה זה עיסוק די מורכב, ובתוך המערה יש בעצם טרסות. לא רק מערה טבעית, היא מערה שבנו בה חדרים קטנים. פתאום מגלים איזשהו מסדרון כזה, מלא בחדרים קטנים בטרסות. יש שם גלוסקאות, מה זה גלוסקאות? גלוסקאות זה ארון כפורה. זה מין מקום כזה, לא בדיוק ארון כפורה, כמו שם את הקבע בתוך מערה, נותנים לו להירקב, ואז עושים את העצמות ושם אותם בתוך איזשהו צנצנת, אבל יפה כזאת עם אבן, זה גלוסקמה. אבל כאלו עתיקות, לא מבית שני. אני מדבר גם כאלה מבית שני שמצוקן באזור מאוד יפות. אבל מאוד מאוד מרשימות. מעניין, חופרים חופרים. ביום האחרון של החפירה, בעונה השנייה של החפירה, 1987, מישהו מהנערים שהתנדב כאן, אני לא יודע מי בדיוק, השם שלו לא מוזכר, רואה משהו מנצץ בבוץ. מה זה? ממש, ביום האחרון החפירה הולכת להסתיים. הוא שולח את היד שלו ומרים עיגול זהב. גודל כזה. יואו. עובי כזה, מרוקה. אומרים, רגע, רוצים את החפירה, אומרים, אנחנו לא מתקפלים כאן כך מהר, החפירה ממשיכה עוד כמה ימים, ומוצאים באותו חדר ממש בערימה, מוצאים 8 מטילי זהב, 8 עיגולים כאלו, במשקל כולל של קילו. דירה בתל אביב. פלוס. כן, פרייר שהוא מצא עכשיו. זה מדהים, כי יש עתיקות באזורים האלה, בדרך כלל עד שאתה מגיע אליהם, נעלמות. נכנסים, חופרים, מוצאים, גנים עתיקות, לא נשאר הרבה. ברור. ובמערה הזאת פשוט לא נגעו בה. גם היום לא כך מטיילים בה, גם המקומיים לא נכנסים אליה, גם הכניסה לא כל כך קלה. אז היא יחסית השתמרה יפה, גם בעת. כשנגיע לשם אמיתים אנחנו נראה את זה בעיניים ממש. אלא, אבל צריך 4 שעות כדי שכולם ייכנסו ויצאו, כי זו זחילה קשה. זה פרטכניקה. אוקיי, בסדר. יש חיסון נגד... אין קדחת, הייתי שם כמה שעות טובות, בסדר. אין קדחת, אבל יש מלא צבעים אחרים כרגע. זה אף על פי כן לא הכי סימפטי. מוצאים 8 מטילי זהב, ומלא חפצים וגלוסקאות, ומה זה עושה שם? גלוסקמות, נכון. אז קודם כל, המטילי זהב האלה נדבר עליהם, יש שם 8 מטילים סך הכל, הם בצורה של מין כזה בייגלה כזה, כמו כאח, עבים למדי, ריקרו אותם. הם לא משהו שיצרו אותם. כנראה ההשערה היא שזה מטיל, זה לא טבעת, כזה על האצבע הנופל וזה קטן מדי לזהב. פשוט דרך שנוכל לסחוב אותם. לפי דגימות שעשו לזהב, המרבצי זהב שאנחנו מכירים באזור הזה, שגם עברו עיבוד כלשהו, נמצאים באזור מצרים. כדאי. שזה די רחוק מכאן, אם כבר סוסי אור, אז מצרים היא לא פה. אני יודע לפחות די להגיד בוודאות. ויש 2,000 שנה אחרי זה, כי זה כנראה לפי התיארוך, לפי, אני לא יודע לפי מה תיארכו מתכת, אבל כנראה לפי הממצא חרס ליד, זו עוד תקופת ברונזה ממש מוקדמת. יש במצרים העתיקה כמה ציורי קיר שבהם ממש אותם ציורים מופיעים, אותם עיגולי זהב מופיעים כמעין מטילים. אומנם זה 2,000 שנה, אבל הדבר שאנחנו מכירים באזור. וזה למעשה בתמונה זהב בין העתיקים ביותר בעולם, ובוודאי העתיק יותר במזרח הקדום. יש בבולגריה משהו שכנראה פלוס מינוס 500 שנה לכאן ולכאן, ושל 4 קילו. אבל זה כאן, אמצע שום מקום. הורידו פה הכל, שימו מלא מלא חורש, כן, כמו שהיינו בהתחלה. מערה, בתוך המערה, ארונות קבורה, אז יש כאן יישוב, אנשים גרים כאן, עובדים כאן, ובתוכה 8 מטילי זהב, ומלא ארונות קבורה. מה הם עושים פה? קודם כל, הזהב הזה הוא לא בדיוק זהב, יש שם שני טבעות של 98% זהב, ששת הטבעות האחרות הן אלקטרום, שזה לא זהב, אלא זהב וכסף, משהו כמו 99% זהב ועוד 21% כסף,
אז זה לא 100% זהב, זה לא שווה איזה. אני עדיין קונה. אתה עדיין קונה? זה דירה בנחלת. אתה יכול? זה דירה בנחלת. אתה מגיע ב-$50,000. אין 100% זהב. אין 100% זהב. 31, 99. מה? 31, כן. לא, יש שם עוד גם סקסורות אחרות, אז יש איזשהו כמה אחוזים שהם כאלה דברים. לא, רציתי לחפש, אבל אתה זה... אני לא זוכר מה הם אחרות. אבל... עכשיו, מה הם עושים כאן? אנחנו לא יודעים, לא את התשובה. יש השערה אחת, שקודם כל גרו במערה הזאת. ויש באמת מצאו שתי קערות שלמות, מאוד פשוטות כאלו, אבל עם סימני חריכה בשוליים שלהם. וזה משהו מאוד נדיר. כי למה שיש חריכה על קערה? אני בדרך כלל אוכל מקערה. אני לא שורף אותה, מבשל איתה. כנראה שיהיו נרות. זה ממש הנרות העתיקים ביותר שמצאו במזרח הקדום. לא רק הזהב, פשוט. נרות. צלחת קטנה ששמים בשמן ופתיל, לפני כל הקונסטרוקציה שאפשר להחזיק. כנראה יש שם מגורים ברמה כלשהי בפנים, גם לפי הטרס, לפי כל אבני אוכל, כנראה זה היה מגורים. אבל המערות קבורה, הארונות קבורה, גלוסקי מערות, והמטילי זהב, נמצאים הרבה יותר לעומק המערה. ויש השערה, מצאו כמה מקומות בעולם, שיש ממש בעומק המערה, עומק המערות, ציורי קיר. מקום שאי אפשר אפילו להדליק בו נר מרוב שהוא קטן וצפוף. מישהו הגיע לשם וצייר בעומק המערה, בחושך מוחלט, צייר משהו על הקיר. באופן מדעי, מאוד מעניין, בוא נתת מה קורה לאנשים כשיש חושך מוחלט. וזה עובד כמו סמים. המוח בחושך מוחלט מתחיל קצת לאבד את זה, והנוירונים מתחילים להשתחרר, וזה גורם להזיות מאוד מאוד חזקות. אחד הנבדקי אמר שזה כמו LSD, רק בלי לקחת אותו. וכנראה זה סוג של פולחן דתי. מגיע איזשהו מין שמן, מישהו של השבט. יש נגיד, אומנם לא כאן, אבל יש מערות קבורה מאותה תרבות, תרבות נטופית. אותו אזור, קצת יותר מאוחרת, באזור נחל חילזון. כן, מצאו שם מערת קבורה טקסית כזאת, אישה שנקבעה שם המון המון. שלדים של צבים, וראש של פער, והמון דברים מסוימים. זה תרבות שלה קיימת כאן, תרבות השמאנית. מגיע לשם, ואולי הוא מכירים שם את מטילי הזהב האלה. עכשיו, אנחנו לא יודעים, זו השערה. אולי הם חיו שם, אולי שיש לי מסחר. כן, כנראה שהצורה הזאת שבה הם הוחזקו, אפשרה להעביר אותם ממקום למקום בנוחות, כן? בסוף, אנחנו יושבים כאן, ראש העין כאן, מבצע רפק הוא לא רחוק, המעבר דרך החוף, צפונה מכאן, הלאה לאזור טורקיה, שהיה שחר עם טורקיה. לתרבות המוחית יש להם זכוכיות שמאופיינות מטורקיה, יש להם שברי אבן שהם טורקיים. היה איזשהו ציר מסחר כזה שהוביל ממצרים צפונה. אנחנו לא יודעים אם מזרחה לכיוון בבל, כנראה שגם. אולי זה לדרך, אולי מישהו גנב שם, אולי זה מערת אוצר, אנחנו לא יודעים. אבל זה סיפור, והוא מאוד מעניין. אנחנו נמשיך עכשיו למטה. רגע, נכון, הכי חשוב. הם נמצאים במוזיאון ישראל. כל. מוזיאון ישראל עם תצוגה, אני לא יודע אם הם המקוריים או ההייטקים שלהם. מה? גם העיגולי זהב? חושך מוחלט. מה זה מלמטה? לא, מוזיאון ישראל, זה ממש בתערוכה שם. זריז. הם שם ראיתי אותם, יפים, ענקיים. אני לא יודע אם זה אמיתיים או רפליקות, אני מקווה שרפליקות, אבל זה לא דוהה. פשוט, כלומר, שאם תלכו לשם, תגידו ששלחתי אתכם, אבל כשאני שלחתי, כשאני אגיד שם מתנסות. אני פעם לקחתי שם. תנסו בקופה, להגיד. תנסו, נריה שלח אותי, ואז כשאני אגיד, אגידו, אני נריה, אגידו, טוב, סבבה. איפה המערה? המערה, אני אצפה לה בהמשך. בגדול עשינו בעלייה לנחל שם. אנחנו לא רואים אותה. יש לה שם למערה? הרצתי נציפים של נחל קאנה. הרצה? נחל קאנה. קשה למצוא אותה, קשה. דרך כלל לא הולכים למערה הזאת? היום לא. האם שמה שנתקע באמצע. מה את הסתן שמי שקפץ ראה אותה? יש כאן לא מעט מערות הצפון. הם ששימשו ומשמשות עד היום למעשה לצרכים אנושיים. אמנם היום לא בגרים בהם בדרך כלל. אולי רק רואה עיזים כזה כשהעיזים הם נחות. אבל גם פה למטה, בדולינה היפה הזו, שאם מישהו לא ראה שלא יפספס, יש עד היום בעצם שימוש אנושי במערות, יש שם עיזים שמאוחסנות שם בחורף, עכשיו פחות, תלוי באיזה יום, פשוט כאן היה עיזים, אולי הם ברחו. טוב, אנחנו חייב להמשיך בירידה לכיוון הנחל, יש כאן סימון שחור, אנחנו נראה את זה, זה ירידה לא קלה, אבל נראה אותה בעדינות, נראה לכיוון הנחל, ואז נתחיל לטפס בנחל חזרה לכיוון חוות יאיר. זה נשמע קצת, אבל זה הרבה. חזרה לא קצת. כמה קילומטר?